ו... הופה! היי! תמסרי לי את הכדור? תמסרי לי את הכדור? אוקיי, את לא רוצה לתת לי את הכדור. כדור? אוקיי. כדור? כדור? אני אקח את הכדור, אני אקח את הכדור, ואני מוסר לך את הכדור! היי! תני לי את הכדור עוד פעם? לא? אני אקח את הכדור, ואני מוסר לך את הכדור! היי! כדור? כן, את משחקת עם הכדור. כדור? אוקיי. כדור, כדור, כדור? תמסרי לאבא? מסרת לאבא, ועכשיו אבא מוסר לך. היי! היי! עוד פעם? ופורורורום! היי!